בואו נראה מה אתם הולכים לעשות עכשיו עם הדבר הזה. רגע, זה כתוב. עכשיו אני צריכה, נויה. נויה, תקשיבי. אני סליחה, אנחנו עכשיו רגע מקשיבים כי אנחנו רוצים לדעת מה עושים, בסדר? אז אנחנו רק בודקת שכל הכל מובטח, עוד אחד בביטחון, ויש לנו שישה, שתיים, שלוש, ארבע, יפה, אוקיי, טוב. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אני צריכה מתנדב, ומי שיבחר את המתנדב תהיה נויה. נויה, תבחרי ילד אחד או ילדה אחת. את מי את בוחרת? רגע, נויה, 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 תשבי במקום, נויה, תשבי במקום ותבחרי מהמקום, בסדר? כן, אנחנו רוצים רגע. את מי את בוחרת? שיראל. אז שיראל, תקשיבי מה את צריכה לעשות רגע. אנחנו, שיראל, עוברת בחור אחד, שיראל, את שומעת? עוברת בחור אחד ויוצאת מחור אחר, אבל מבלי להזיז את הכדור בכלל. בסדר? את מוכנה למשימה? קדימה, בואי תראי לנו איך את נכנסת בחור אחד, יוצאת מחור אחר. לא להזיז בכלל, שיראל, לא להזיז בכלל.